תודה לכם. תודה לכם. תודה לבועז למארגני הערב הזה, לחברי הכנסת שלנו, הנבחרת הכי טובה, הכי איכותית בפוליטיקה הישראלית. לכל המועמדים שלנו בבחירות המוניציפליות, אנחנו איתכם, אנחנו מאמינים בכם. מכאן, מהמקום הזה, יחד איתכם, מכאן הכל מתחיל. זה קו הזינוק. מכאן, עם הכוח שלכם, עם האמונה שלכם, אני מתחיל את הריצה לראשות ממשלת ישראל. אנחנו בתוך מערכת בחירות. אנחנו יודעים איך ייראו הבחירות האלה. אנחנו יודעים בעד מה אנחנו, ואנחנו יודעים גם נגד מה נתמודד ונגד מי נתמודד. נגד אנשים שלא בוחלים בכלום, שאין להם מעצורים, שהם יעשו הכל, הם כבר עושים את זה. משקרים, מלכלכים, מכפישים. ואנחנו עונים להם מפה, בדיוק בגלל זה אתם תפסידו. בדיוק בגלל זה אנחנו ננצח. כי ישראל היא לא כזאת. כי הישראלים לא כאלה. אנשי השנאה והסתה אומרים לנו תמיד שיש רק שתי אפשרויות. או שאתה ימני או שאתה שמאלני. או שאתה פשיסט, או שאתה בוגד, או שאתה חושב כמוני, או שאתה האויב שלי. אני מסתכל עליכם. אני לא רואה רק שתי אפשרויות. אני רואה הרבה מאוד אפשרויות. אני רואה באולם הזה את אנשי עוטף עזה שהשדות שלהם נשרפים ורקטות נוחתות על בתיהם, והם אוהבים את המדינה. אני רואה אנשי פריפריה. אני רואה אנשי פריפריה שהילדים שלהם מקבלים פחות, פחות חינוך, פחות הזדמנויות, והם אוהבים את המדינה. אני רואה דרוזים שהעליבו את שפתם ואת אמונתם, והם אוהבים את המדינה. אני רואה את אנשי רמת הגולן וחובשי כיפות מהתנחלויות, ואנשי הייטק מסדרות רוטשילד, ופמיניסטיות דתיות מירושלים, ואוטיסטים בתפקוד גבוה מפתח תקווה שעוד אין להם מרכז תעסוקה, והם אוהבים את המדינה. אני רואה מולי להטאבים שצעדתי איתם במצעד הגאווה, שוטרים שהפגנתי איתם מול הכנסת, פעילים מהקהילה האתיופית שאנחנו יחד איתם פועלים לשחרורו של אברה מנגיסטו, חברים ממגדל העמק, שהרזתי איתם יחד משלוחי קמחא דה פסחא של הרב גרוסמן, ואתם כולכם אוהבים את המדינה. בפוליטיקה של בנימין נתניהו לעומת זאת, מנצחים בחירות רק בדרך אחת. לגרום לנו לשנוא אחד את השני. נתניהו מפורר את המשפחה הישראלית. בשביל להישאר על הכיסא אין דבר שהוא לא יעשה. תוקף את המשטרה, את בית המשפט, את מפקדי צה"ל, אותנו, את יש עתיד. לפחות אנחנו בחברה טובה. כל מה שטוב והגון וישר נמצא תחת מתקפה, הגיע הזמן שנצא להתקפת נגד. זה לא רק מאבק על המצב במדינה, זו מלחמה על הנשמה. אנחנו לא ניתן לפגוע במשפחה שלנו.
את מלחמות ישראל לא ניצחו לוחמים שאמרו, אני שונא חצי מהחיילים בפלוגה שלי כי הם חושבים אחרת ממני. ממתי כל מי שמצביע אחרת הוא אויב? אנחנו נרוץ בבחירות האלה מול הליכוד, אבל אנחנו לא שונאים ליכודניקים. הם לא אויב. אני רוצה לפנות מפה לכל מצביע ליכוד שלא יצביע בשבילי. קודם כל חבל. דעתי אתה עושה טעות. דבר שני, אני רוצה שתדע שאם ננצח בבחירות, אני אהיה שם גם בשבילך. אני אהיה גם ראש הממשלה שלך. וזה נכון גם לגבי מצביעי העבודה. תאמינו לי שהם מתביישים, הם לא יודעים איפה לקבור את עצמם. כשמתברר להם שמפלגת העבודה שופכת בלי סוף כסף כדי להפעיל נגדנו מערך שלם של פייק ניוז, שהמפלגה של בן גוריון ורבין שופכת כסף כדי להכפיש ולשקר, זה לא הם וזה לא הערכים שלהם. מול המתקפה הזו, על הערכים והממלכתיות, המתקפה על הביחד הישראלי, יש רק פתרון אחד. לנצח בבחירות. לשים הכל בצד ולהינעל על המטרה. אתם צריכים לתפוס את כל מי שמאסס, כל מי שמתלונן, כל מי שמעקם את האף, ולשאול אותם. אתה רוצה להתבחין או שאתה רוצה לנצח? אתה רוצה להיות טהרן או שאתה רוצה לנצח? אתה רוצה לבזבז את הקול שלך או שאתה רוצה שהקול שלך יביא את הניצחון? כי אם אתה רוצה לנצח, יש לך רק אפשרות אחת. יש עתיד. מדינת ישראל צריכה לשנות כיוון. זו מדינה נהדרת, מופלאה, אבל הפוליטיקה הורסת אותה מבפנים, המנהיגות מתפרקת. פוליטיקאים שעסוקים רק בג'ובים לחברים שלהם, צועקים על משפחות שקולות באמצע הכנסת, מעבירים אחד לשני כספים בכל מיני דילים מושחתים, ראש ממשלה שהודיע שיש לו רק יעד אחד. מה היעד שלו? לא הפערים החברתיים, לא יוקר המחיה, בטח לא שלטון החוק. היעד שלו זה 40 מנדטים. לא יהיו לך 40 מנדטים, מר נתניהו, גם לא 30 מנדטים, ואני עומד לנצח אותך בבחירות הקרובות ולקחת ממך את ההגה ואת הנהגת המדינה. כי זה בדיוק ההבדל בינינו לבין נתניהו. נתניהו מאמין שהדבר היחיד שחשוב זה מנדטים. אני מאמין שהדבר היחיד שחשוב הוא מה אתה עושה עם המנדטים. איך אתה משתמש בהם לטובת הילדים שלנו. מה נתניהו, אתה ראש ממשלה כבר 10 שנים למען השם. מה בדיוק עשית עם המנדטים שלך? חוץ מלהיכנע לכל סחטנות ולהפוך את לשכת ראש הממשלה למקום מושחת שבו כל אחד עושה קופה. בבחירות הקרובות, הערכים נוהרים לקלפיות. הערכים נוערים לקלפיות כי הציבור בישראל לא רוצה ראש ממשלה שבשביל מנדטים מוכן לסכסך ולהרוס את כל מה שטוב בנו. היעד שלי הוא הילדים שלנו. הייעוד שלנו הוא לעבוד למען אזרחי מדינת ישראל. זה מה שעשינו כשהיינו בממשלה. עבדנו. עבדנו ועשינו. עשינו בשביל ניצולי השואה שקמו בבוקר וגילו שהתרופות שלהם בחינם.
העברנו את חוק הגיוס והכנסנו לחינוך החרדי את לימודי הליבה. עשינו את הקייטנות של החופש הגדול, העברנו את המדינה מבור תקציבי של 40 מיליארד שקל לפריחה כלכלית עם הרבה כסף בקופה. זה לא היה פשוט. עשינו את כל הצעדים הקשים למרות שידענו שזה יגרום לנו נזק פוליטי. למה? כי אני מאמין שאם עושים את הדבר הנכון, בסוף אנשים יבינו. בסוף אנשים ייתנו בך אמון, ושלא יפחידו אותנו עם הביטחון. גם שם אנחנו יודעים מה לעשות. אני עומד כאן כי אני משוכנע מעל לכל ספק שאני יודע לטפל בביטחון מדינת ישראל. יש לנו את הידע, יש לנו את הצוות הכי טוב בארץ. אני לעולם לא אגרור כמובן את ישראל להרפתקאות צבאיות מיותרות. מצד שני, אויבינו ידעו שלישראל יש כוח והיא לא תהסס להפעיל את כוחה. נמצאת פה איפשהו נירה שפק מכפר עזה. אוקיי, שם. הייתי אצלה לפני כמה שבועות בזמן שהיו אזעקות צבע אדום, ועלינו לגג לתצפת על עזה, ועל הגג היה כלוב ציפורים גדול, ריק. ושאלתי את נירה מה זה, אז היא אמרה שהיו להם טוקים קטנים, ובמתח הרקטות הראשון הם עלו על הגג, ומצאו את כל הטוקים מתים, על הגב. מתו מפחד. מתו בגלל שבמשך 4 שנים, הממשלה לא עשתה דבר לגבי עזה. לא בגלל מדיניות שגויה, בגלל שאין מדיניות, בגלל שאפילו בקבינט הם מתעסקים בעיקר בפוליטיקה ובמריבות. ככה נראה משבר מנהיגות. זה מה שבאנו לשנות. זו השליחות שלנו. לשמור על מה שטוב, ויש הרבה טוב, אבל לא לפחד משינויים. יש מה לשנות וצריך לשנות, ובעיקר אפשר לשנות. אפשר לתקן את מערכת הבריאות. בשבוע שעבר נפטרה אמא של שפרית כהן, שהיא מזכירת הסיעה שלנו. סיפור נורא, באמת שובר לב. שכבה 3 ימים במיון ברמב"ם בלי שמצאו מיטה פנויה במחלקות כדי לטפל בה. אפשר לתקן את זה. בתקופה שלנו אושרו התוכניות ויצא לדרך בית חולים נוסף בבאר שבע. יש לנו את התוכניות לעוד בית חולים בקריות, לעוד רופאים, לעוד אחיות, לעוד מיטות אשפוז. אפשר. זו רק שאלה של סדרי עדיפויות. פחות כסף למפלגות, יותר כסף לתרופות. אפשר יהיה להיכנס לסופר בלי לקבל הלם מהמחירים. הממשלה לא יכולה להתעלם מכך שזה תפקידה לטפל ביוקר המחיה. אתם לא רוצים לדעת איזה התייקרויות יהיו פה בשבועות הקרובים. אפשר להוריד את המחירים, אפשר לשפר את המשכורות, ואפשר לתת לעצמאים דמי אבטלה ודמי מחלה. אפשר, צריך, חייבים להיאבק בפערים החברתיים. זו לא גזרה משמיים. זו הזנחה פושעת שאפשר וצריך לטפל בה. לא ייתכן שרבע מיליון תלמידים הגיעו השבוע ליום הראשון ללימודים במצב של אי ביטחון תזונתי חמור, שזו השפה הבירוקרטית לילדים רעבים. יש מספיק כסף בקופה כדי שבמדינת ישראל לא יהיו ילדים רעבים. אפשר וחייבים להגיע למצב שבו לא חשוב איפה נולדת, כמה כסף יש להורים שלך, מאיזו עדה אתה, לכולם יהיו את אותן הזדמנויות. אפשר לשפר את מצבו של מעמד הביניים הישראלי. זה הדגל שלנו מהיום הראשון. שני הורים צעירים עובדים,
עם שלושה ילדים, לא צריכים להיות כל החיים באוברדרפט. יש פה דור שלם של צעירים שאמרו לעצמם שהם לא יקנו דירה כי זה יקר מדי, אז הם לפחות יחיו טוב. ועכשיו הם שוכבים ערים בלילות ומנסים להבין, איך זה קרה שהם גם לא קנו דירה וגם יש להם אוברדרפט? איך זה שהמחירים רק עולים ועולים, אבל המשכורת שלהם נשארת בדיוק אותו דבר? אפשר לתת להם הקלות מס ומעונות יום מסובסדים עד גיל 3, ואת בתי הספר של הצהריים עד השעה 4, ומעל הכל, הילדים שלהם צריכים לקבל חינוך ברמה הגבוהה ביותר בעולם. תקראו את תוכנית החינוך שלנו, אנחנו יודעים איך להציב את החינוך בישראל בעשירייה הראשונה בעולם. אפשר להיפרד מהפלסטינים. אני אנהל את זה בחשדנות, כי אסור להאמין להם. הביטחון הישראלי יהיה תמיד רק בידי צהל וכוחות הביטחון שלנו, אבל אפשר להיפרד מהם, לא להתחתן, להתגרש, חומה גבוהה בינינו לבינם, שתמנע את האפשרות של מדינה דו-לאומית. זה לא יקרה ביום, גם לא בשנה. אבל אנחנו נתחיל את הדרך הארוכה מתוך תפיסה אזורית, עם הסעודים, עם מדינות המפרץ ומצרים, ובסוף ניפרד מהפלסטינים, אבל נשאיר בידינו את אריאל וגוש עציון ומעלה אדומים ואלפי מנשה, וכמובן את ירושלים המאוחדת. אפשר לגייס את החרדים ואפשר להוציא אותם לשוק העבודה. לא כי אנחנו נגדם, כי אנחנו חיים פה איתם יחד. כמעט 50% מתלמידי כיתות א' השנה, לא עוד 10 שנים, השנה, הם בחינוך החרדי או הערבי. זה אומר ש-50% מהילדים במדינה לא יראו בבית הספר את הדגל, לא ישירו את ההמנון, וחלק גדול מהם לא יקבל ארגז כלים בסיסי לשוק העבודה. בלי מתמטיקה ואנגלית, הם לא יוכלו לעבוד ולפרנס את עצמם. אם הם לא יוכלו לפרנס את עצמם, מי יפרנס אותם? הילדים שלנו? זו לא הירושה שאנחנו מתכוננים להשאיר לילדים שלנו. אנחנו לא ניתן לזה לקרות. כל מה שאמרתי עכשיו זה לא הבטחות בחירות, זו תוכנית עבודה. אנחנו נעשה את זה. אנחנו כבר 7 שנים בפוליטיקה, יש לנו את הניסיון, יש לנו את הידע, יש לנו את הנבחרת הכי טובה בכנסת, אנחנו יודעים איך המערכת עובדת. אני יכול להיכנס מחר בבוקר ללשכת ראש הממשלה ולהתחיל לעבוד. אנחנו ננהל את המדינה, ואנחנו ננהל אותה טוב יותר מהחבורה המושחתת והאינטרסנטית שמנהלת אותה היום. אנחנו נעשה את זה ואנחנו ננצח, כי יש לנו סיבה. הילדים שלנו. הילדים שלנו הם הסיבה שאנחנו עומדים כאן היום. הם יותר חשובים מאיתנו. אם לא נעשה עכשיו את השינוי, הילדים שלנו יהיו הדור הראשון של ישראלים שיקבלו פחות הזדמנויות מההורים. יהיו להם פחות אפשרויות מאיתנו. אני לא מוכן לתת לזה לקרות. הילדים שלנו הם הסיבה שאם ניבחר, אני מתחייב
נבטל את חוק המרכולים, נבטל את חוק ההמלצות, נבטל את חוק הפריימריז, נבטל את השר ללא תיק, נחזיר את לימודי הליבה, נחזיר את מתווה הכותל, נתקן את חוק הלאום, נתקן את חוק החינוך המיוחד, נתקן את חוק הפונדקאות, נעביר את חוק הקלון, ובחודש הראשון של המושב הראשון, הדבר הראשון שנעשה, הוא נגביל את כהונת ראש הממשלה לשתי קדנציות. את הסעיף האחרון עם הכהונה, חבל שאי אפשר לעשות רטרואקטיבית. גם ימים כאלה, תקופות כאלה, גורמים לי לחשוב על אבא שלי. ילד בן 17 שמגיע הנה אחרי השואה, אחרי שהרגו את אבא שלו בתאי הגזים, והוא מגיע לישראל רזה, הפעם האחרונה בחייו שהוא היה רזה. והאונייה שלהם, הקפלוס, אוניית מסע היוונית שעליה דחסו 3,000 עולים, מגיעה לנמל חיפה ומישהו מרים על התורן דגל ישראל שהם ציירו ביד והם שרים את התקווה, אבל הוא לא מבין מה הוא שר כי הוא עוד לא ידע עברית. והוא בוכה מגאווה, מתקווה. אבא שלי, החילוני הגמור הזה, כל חייו, עד היום שהחזקתי לו את היד כשהוא מת, חשב שמדינת ישראל היא נס. נס. כשהם ירדו מהאונייה ברציף בנמל חיפה, נעמד מולם פקיד במדי חקי ואמר, כל מי שמעל גיל 18 צריך להתגייס לצבא, כל מי שמתחת לגיל 17 הולך למעברה בבאר יעקב. אבא היה בדיוק בן 17, המולדת שלו הייתה למחרת, אז הוא שאל, ואם אני בדיוק בן 17? והפקיד ענה, מי שבן 17 יכול להחליט בעצמו אם הוא מתגייס או לא. ואבא הסתובב אל אמא שלו, שעמדה מאחוריו, והוא אמר לה, אני הולך לצבא. וסבתא נתקפה היסטריה, היא צעקה עליו, בשביל זה הצלתי אותך מהנאצים? בשביל זה הצלתי אותך מהקומוניסטים כדי שתמות לי עכשיו בצבא? אבל הוא חיבק אותה ואמר לה, אני הולך. והוא הלך לצבא. כי הוא הבין שם על הרציף בשעה הראשונה שלו כאזרח ישראלי, שמדינת ישראל היא נס, אבל כדי שהנס הזה יתקיים, צריך לעבוד בשבילו. האולם הזה, האולם הזה, האנשים שנמצאים כאן, יכולים לחולל ניסים. זו הרוח יש עתיד, זו הדרך שבה נולדה הקבוצה המופלאה הזאת של אנשים. אנחנו לא מחכים שמישהו אחר יעשה את העבודה, אנחנו עושים אותה בעצמנו. העיקרון הראשון, המכונן, של המפלגה הזאת הוא אחריות אישית. העולם לא ישתנה מעצמו. כל אחד ואחת מאיתנו צריך לקחת חלק בשינוי, ולקחנו. אני רואה פה באולם את ענת כנפו עם פורום החינוך שלנו, את ולדימיר ופורום העסקים הקטנים, את רונית ועמית עם מתי המיוחדים, אוטיסטים ופגועי מוחין ואנשים תסמונת דאון וההורים שלהם, שבמקום לחכות לעזרה, מושיטים עזרה לאחרים. אני רואה פה את ה... ושומע את המטה הכי גדול והכי דומיננטי שלנו, מטה הנשים של איליל, שנלחם על שוויון במשכורות ושוויון הזדמנויות. אני רואה את המטה הגאה שלנו, ושוב, מזל טוב לראש המטה עידן רול ולבן זוגו הראל סקאט, שהפכו לאבא ואבא בשבוע שעבר.
אני רואה ועומדים מאחוריי מתי הצעירים של יוראי שדוחפים אותנו כל הזמן קדימה. עוד קבוצה ועוד קבוצה ועוד קבוצה של אנשים שקמים בבוקר והולכים לעבוד בשביל משהו גדול מהם. ועכשיו הגיע הזמן לדבר הגדול באמת. אנחנו הולכים בחודשים הקרובים לשים הכל בצד ולהתמקד במטרה, לנצח בבחירות, להחליף את השלטון, להקים ממשלה בראשות יש עתיד. אנחנו חייבים לנצח בבחירות לפני שהקיצוניות משתלטת על חיינו, גם מימין גם משמאל. תראו את השנתיים האחרונות, הרצח של שירה בנקי וצילומים של הרמטכ"ל אייזנקוט במדי אס-אס וחתונת הדמים וצעקות בדם ואש נפדה את פלסטין באמצע כיכר רבין. מי שלא קיצוני לא שומעים אותו. הימין נגרר אחרי הימין הקיצוני, השמאל נגרר אחרי השמאל הקיצוני. הממשלה היא לא הפתרון, היא הבעיה. אנחנו הופכים להיות המדינה היחידה שבה הרוב מרגיש שאין לו מקום, שהוא מושתק. אם לא נתייצב מולם, הקיצוניים יגדירו אותנו. אני לא מוכן שהם יגדירו אותנו. מה שמגדיר אותנו היא הגאווה במה שאנחנו יוצרים פה ביחד. מה שמגדיר אותנו היא האהבה למשפחה הישראלית. אנחנו חייבים לנצח את הבחירות, מפני שהבחירות האלה הן מלחמה על הערכים של הרוב, על הדמוקרטיה שלנו, על השאלה אם הילדים שלנו ירצו לחיות פה. רוב הישראלים מאמינים בערכים שלנו: עבודה קשה, נאמנות לחברים, משפחה מעל הכל, ציונות, דמוקרטיה, מסורת יהודית של סובלנות וקבלת האחר. זו האמת. זה הרוב הישראלי האמיתי. אלו יהיו בחירות בין פוליטיקה ישנה שמתעסקת רק בכיסאות ודילים ושחיתות לפוליטיקה חדשה ונקייה שמתפקדת לטובת האזרחים. הבחירות האלה קריטיות, מפני שאנחנו נאבקים על הדבר הכי בסיסי שבזכותו קיימת המדינה הזו, על הביחד, על החשיבות של הביחד, על היכולת שלנו ללכת יחד ולשנות את העולם. באנו לשנות, באנו לשנות, באנו לשנות, באנו לשנות. תודה רבה לכם, לילה טוב, שנה טובה לכם ולכל עם ישראל. באנו לשנות.